שלום, אני מאור, אני היום אלמד אתכם להכין מטוס, כמו שאתם רואים. אוקיי, אז השתמשתי בדף משומש כי אין לי כוח לעשות את זה מההתחלה. אוקיי, לוקחים דף, אל תתייחסו לסימנים, לוקחים דף, מקפלים לריבוע, מקפלים מפה למשולש, משני הצדדים. ברור? לוקחים, פותחים ככה. ויש מים או לחכות קצת? ואז עושים ככה. יש מים לשמה? ואז מקבלים ככה. אתם רואים? אני חוזר. ככה. עכשיו את זה אני שם לפה. ואת זה לפה. אתם רואים? לא משנה איפה שמים פה או פה. פשוט שמים. עכשיו עם זה אני מכסה בעדינות. ואז מקפל לצד השני. מפה אני מקפל אחד לכנף פה. ואז מסובב ועושה עוד כנף לצד השני. ככה. עכשיו אני מקפל אחד למטה. מלמטה ללמעלה. גם בצד השני. ללמעלה. אוקיי. עכשיו זה נראה ככה. אתם רואים? זה נראה ככה. עכשיו תראו איך זה טס. ביי.